גיבורה אגדית בשם מולן, מהסרט המצויר, לקרב, לבשה בגדי גבר, ואף ניצחה בקרב. לימים, לימדה את נשות ארמון הקיסר, סגנון לחימה סודי זה, שנמסר כריקוד, בו גבישו תנועות מקסימות באפיין, המחביאות אמנות לחימה קטלנית בעזרת המניפה. כוריאוגרפי בביצוי סיני הראל, בקבוצת הרקדניות של ורדה שובל, חברה עירונית ראשון לציון. Adiós.
קמה התחילה בשלל צהל וגווניו.